ל"ג בעומר תשפ"ו, מירון סגורה, הילולת רבי שמעון בר יוחאי, בלי הדלקות הגדולות, בלי ההמונים, בלי המוזיקה שמרעידה את ההר כמו בכל שנה. המלחמה בצפון והחשש מהטילים הביאו לסגירת מחסומים משטרתיים בכל הצמתים, כבישים חסומים. באווירה ברורה, השנה לא מגיעים למירון. אבל אצלנו בלב בער משהו אחר. ישבנו כמה חברים באשדוד ואמרנו אחד לשני, לא משנה כמה קשה יהיה, אנחנו הולכים להגיע. עלינו לרכב, יצאנו לדרך. בהתחלה כל עוד היה רגיל, כבישים פתוחים, דיבורים, מוזיקה של ל"ג בעומר ברקע ותקווה בלב. אבל ככל שעלינו צפונה התחילו להגיע הדיווחים. המחסום פה סגור, אי אפשר לעבור משם, המשטרה חוסמת את כל הכניסות. שמענו מהאנשים שהדרך הכי טובה היא להגיע לראש פינה ומשם לצפת, ואז להיכנס דרך יער בירייה לכיוון מירון. הגענו לצפת, בכניסה מחסום, שמאלה למירון מחסום, פנינו ימינה לבירייה. ניסינו בהתחלה לדבר, להסביר, להתחנן, שום דבר לא עזר. פנינו ימינה לבירייה, לא ויתרנו. נכנסנו לתוך יער בירייה, כבישי עפר, חושך, בוץ, גוגל מפות פתוח כל הזמן. רק החץ הקטן על המסך הוביל אותנו לתוך היער. נסענו דקות ארוכות בין העצים, בטוחים שעוד רגע נצליח לצאת קרוב למירון. פתאום אנחנו יוצאים בדיוק לאותו מחסום שממנו התחלנו. נכנסנו ליער אחר, עמוק יותר, מלא שבילים צרים ובוץ. לאט לאט קרבנו לכביש שמוביל לצומת עין זיתים. כבר ראינו את הכביש מול העיניים, התרגשנו, אבל אז ראינו שתי בטונדות ענקיות שחוסמות את היציאה מהיער לכביש. בערך 10-15 איש ירדנו מהרכבים, בלי לדבר יותר מדי, פשוט התחילו לדחוף את הבטונדה. צעקות, מאמץ, רוץ, ואז הבטונדה הראשונה התחילה לזוז. הצלחנו להפוך אותה, ופתאום ניידת משטרה. שוטר שעבר במקום ראה אותנו, הזעיק כוחות, ותוך דקות הכל נחסם שוב. אף אחד לא עבר. חזרנו שוב לתוך היער, היינו כבר עייפים, אבל משהו בפנים לא נתן לוותר. אחרי עוד ניסיונות ועוד שבילים, מצאנו מקום נוסף, גם שם היו בטונדות, אבל בצד הייתה פרצה קטנה שרכב יכל לעבור דרכה. הצלחנו, יצאנו לכביש. הגענו לצומת עין זיתים, שם שוב מחסום. אמרנו, מכנים את הרכב פה, בשוליים, ועולים ברגל. פתאום הגיע דרוזי, ערבי, שאל, רוצים להגיע יותר קרוב למירון? 50 שקל לאיש. מה לא עושים כדי להגיע לרשב"י? לחסנו 5 אנשים ב4 מקומות, והוא לקח אותנו עד אזור ספסופה. שם שוב הורידו אותנו ליד המחסום. עברנו דרך היער ברגל, עקפנו את המחסום, וחזרנו לכביש. התחלנו ללכת. גשם התחיל לרדת, רגליים כבר כאבו, אבל מרחוק מירון התקרבה. אחרי בערך שעה הליכה, הגענו לאזור צומת בר יוחאי, אור הגנוז, צד שמאל, ומירון מצד ימין וישר. הקרב האמיתי התחיל. שוטרים בכל מקום. כל 10 מטר שוטר בתוך היער. מחפשים אנשים פושעים שמנסים לעבור להתפלל אצל הרשב"י. ניסינו לעקוף דרך היער במשך שעה שלמה, זוחלים בין העצים, מתחבאים, מחפשים מעבר ולא מצליחים. חזרנו לצומת מותשים. פתאום התחיל התקהלות. עשרות אנשים, ואז מישהו אסף את כולם והוא אמר, חבר'ה, אנחנו פורצים את המחסום. תוך דקות היינו בערך 200 איש. השוטרים עמדו בשורה על הכביש, הם ניסו לעצור אותנו, אבל זה כבר היה גדול מהם. פתאום כולם התחילו ללכת קדימה, ואז ריצה הגדולה. המחסום נפתח, כולם התחילו לרוץ כאחוזי טירוף לכיוון מירון. באותו רגע קבוצה של כיפות סורגות, מלאכים מן השמיים, חתכה פתח בגדר ברוחב 2 מטר, וכל ההמון פרץ פנימה בהתרגשות. אי אפשר להסביר את הרגשה הזאת. אחרי 7 שעות בדרכים, יערות, מחסומים, גשם, פחד, עייפות, פתאום אתה בתוך מירון. אנשים בוכים, רוקדים, שרים ולא מאמינים שהם הגיעו. ההרגשה של ניצחון ממש, כמו הר הבית בידינו. מיד עלינו לציון של רבי שמעון בר יוחאי. עמדנו שם עם דמעות בעיניים. כל הדרך הקשה, כל המאמץ, כל מה שעברנו ברגע אחד, כל היה שווה. רקדנו בחצר, שרנו, התפללנו, והדמעות פשוט נשפכו כמו מים. הרגשנו הרגשה עילאית שאין דרך להסביר אותה מה שעברנו. אחרי כמה שעות במירון היינו צריכים לחזור. התחלנו ללכת ברגל לכיוון צומת עין זיתים. גשם זלעפות ירד עלינו, בגדים ספוגים, הנעליים דוץ. אבל אפילו אז הלב היה מאושר, ופתאום באמצע הדרך רכב עוצר לידינו, ממש השגחה פרטית מהשמיים. יש לנו 3 מקומות פנויים בדיוק בשבילנו. נכנסנו, הוא לקח אותנו עד צומת עין זיתים, רצנו מהר לרכב, רצינו רק להגיע הביתה, לנוח אחרי הדרך שעברנו. אבל הלב נפל. הרכב שלנו לא שם. המשטרה גררה אותו. באותו רגע כבר לא נשאר בנו כוח. היינו מותשים, גמורים נפשית ורגשית. ניסינו לברר איפה הרכב. אחד אומר פה, אחד אומר שם. שמענו שאולי גררו אותו לחניון בוזים. חננו לשוטר שיעזור לנו. בהתחלה הוא בכלל לא רצה לדבר. קצת התרכך ליבו ואמר, כנראה שהרכב שם. וזה אומר לחזור שוב דרך היער, עוד חצי שעה הליכה, ואנחנו מגיעים למחסום. היינו על סף קריסה, אבל הלכנו. כשהגענו לחניון ראינו את הרכב. עברנו הרבה בוץ כדי להגיע לרכב. היינו מלוכלכים, אין הרגשה כזאת, יפים עם נעליים מלאות בוץ. התחלנו את הדרך הביתה, ובלילה הזה הבנו משהו. יש מסעות שלא עושים רק עם הרגליים, עושים אותו עם הלב, כדי רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק.